פנחס חיים ורדי, זיכרונו לברכה. נולד 28 ביוני 1927, נפטר 12 בספטמבר 2014. תמונות ומילים מספרות. אבא נולד בעיר אורדיה שברומניה של היום. העיר נקרא גם גרוסרדיין בגרמנית או נוידוורוד בהונגרית. משפחתו הגיעה לעיר ב-1916 מהעיירות הרישה וטרנבה הנמצאות באוקראינה של היום, סמוך לעיר סיגט שבצפון רומניה. אבא היה הילד השישי, הבן הראשון לאחר 5 אחיות. אחריו נולדו עוד אח ואחות. המשפחה הגרעינית הייתה מנותקת לכן יחסית מהמשפחה המורחבת. לבד מאבא לא שרד איש ממשפחתו הגרעינית, והתמונות המוצגות כאן הן בעצם היחידות שבידינו. התמונות הראשונות שלנו מאבא הצעיר הינן מגיל 17, כבר אחרי השואה. המשפחה הייתה משפחה חסידית. אביו, הרב משה יעקב רוזנפלד, היה דיין, דור 9 לנודע ביהודה, מחשובי חצר הוויז'ניצאית שעברה אף היא לעיר בעיצומה של מלחמת העולם הראשונה. אבא התייתם מאמו חיה גיטל כשהיה בן 6. בבית נותרו עוד 7 ילדים, ולכן שנה אחר כך נשא אביו אישה חדשה, אלמנה ללא ילדים. 2 אחר כך כמעט שאיבד גם את אביו שחלה בשפעת חריפה וממושכת. אמו של אבא הייתה היחידה מבני המשפחה שזכתה לקבר ישראל. ב-1988 חיפש אבא את הקבר בטיול שורשים שערך עם אמא. הוא טעה ענה וענה, לבסוף נעצר ואמר זהו, ואמא הבינה שאף הוא אמר נואש. אך אז הסתבר לה כי הם עומדים בעצם לפני הקבר. לשכן הרב מנדי קץ הייתה פרשנות משלו לכך. אמו של אבא שראתה אותו טועה, הושיטה לו ידה והובילה אותו למקום. 6 שנים אחר כך ביקרתי שם גם אני עם אבא. אבא עמד אז לפני הקבר ודיבר עם אמו ובעברית כדי שאוכל להבין. בניגוד להרגלו דיבר אבא מהלב ועל סף בכי. הוא סיפר לאמו על המוצאות אותו מאז פטירתה, על אשת החיל שנשא, על הטוב, על מה שפחות, וביקש לבסוף שתשתדל שם למעלה במידה שביכולתה. כבנו של רב ודיין, החל אבא להשתלב מגיל צעיר במסלול ההכשרה של בן תורה ותלמיד חכם. המסגרות בהן השתלב היו לפי כישרונו, לא לפי גילו. עוד טרם מלאו לו 12 יצא מהבית לישיבה, ובגיל 13 החל כבר לעזור לאביו בהכנת השיעורים והדרשות. אך אז התקשרו כבר ענני המלחמה. ב-1940 חבל הארץ בו שכנה עירו של אבא עבר מיד ליד. מספר על כך אבא עצמו בריאיון שיזמה והוציאה לפועל ורד נכדתו. אני הייתי בר מצווה ב-1940 והכנתי לבד. את יודעת שבר מצווה מכינים משהו, הנער מכין להגיד משהו דרשה. אז היום מכינים איזו דברת, אבל אצלנו לקחו משהו מהתלמוד ועל זה אמרו איזו דרשה. אז אבא שלי בא, נתן לי איזו גמרא ואמר, על זה תיקח ותיקח מספר מסוים, על זה ותגיד דרשה. הוא יותר לא התעניין בי, ואחר כך הוא אמר לי, נו תגיד את זה לפניי שאני אשמע אם זה ראוי. שמע את זה, הוא אומר בסדר, אתה יכול להגיד את זה. אלא מאי? את הדרשה היו צריך להגיד את זה בליל שבת. בליל שבת היו צריכים ללכת לבית הכנסת, לתשע הרבה, ולהגיד את זה שם. ואז היה צריך להיות בין הזמנים כאלה שהרומנים היו צריכים להתחלף עם ההונגרים. הרומנים לצאת וההונגרים להיכנס. ואז התברר שזה לא כל כך רצוי שיהודים יסתובבו בלילות בחוץ. כן, בקיצור, הדרשה הזאת לוחצת לי עד היום בבטן.
לא הספקת להגיד אותה. לא הספקת להגיד אותה. במאי 1944 הקיץ הקץ על יהודי עירו של אבא, ובתוכה כל משפחתו. בתוך ימים ספורים הועברו כל יהודי העיר בטרנספורטים לאושוויץ. אבא, נער שטרם מלאו לו 17, נקט החלטה נועזת, להסתתר בעליית הגג, וכשוך חמת הטרנספורטים, להימלט בסיוע של גוי צדיק, איתו תאם מראש. הוא מספר אבא עצמו על רגע מכריע בתהליך. למה ירדתי ביום מעבודם? כשביום עוד לפני שלקחו את המשפחה, אז ביקשתי שאבא יבוא למזווה, איפה ששמרו את האוכל. ושאלתי אותו, מה דעתך, מה לעשות? אז הוא אמר לי, תשמע, אלה מילים שאף פעם לא שמעתי כאלה לפני כן מאבא. היום הם זמנים שאי אפשר, אין אדם יכול לייעץ לאחר מה לעשות. כל אחד חייב לעשות רק לפי הבנתו. אבל אם תראה היום שקשה לך מאוד, אז היות ולפי החלוקה כנראה ששתי האחיות שלך ילקחו רק בעוד כיומיים, אז תצטרף אליהם. מה? אז תצטרף אליהם אם תראה שקשה לך. אז תצטרף אליהם. תקצר היריעה מספר את מסע ההישרדות של נער בן 17 על פני ערים ומדינות בהונגריה וברומניה. ביולי-אוגוסט 1944 אמור היה אבא לעלות ארצה בעלייה ב' מקונסטנצה שברומניה על סיפון המפקורה. אך העניין לא יצא לפועל. המפקורה טובע על ידי ספינה גרמנית, ואבא שב בנובמבר 1944 לעירו ששוחררה בינתיים. עברה כחצי שנה בהיטלטל בין תקווה לייאוש בצפותו לבני משפחתו. מי שהבין כי איש לא ישוב עוד, עזב אבא את עירו והיטלטל עוד כשנה טועה בדרכי החיים בבודפשט ובווינה. משם שם פעמיו למחנות העקורים בגרמניה, אך טרם הוכרע בדעתו האם למולדת זו, ארץ אבות, או שמא לאמריקה, די גולדנה מדינה. אבא הגיע למחנה העקורים בווינצהיים שבגרמניה, לשם הגיעה גם קבוצתה של אמא. הוא השתכן תחילה בבלוק אגודת ישראל, אך לאחר תקופה קצרה עבר לקבוצתה של אמא, קבוצת אחדות. מבית שהיה זר לדבר, נהה ליבו של אבא אחרי הציונות, ומי יודע, אולי אחרי הציונית. אחיה של אמא, השורד היחיד מלבדה ממשפחתה, שכן בבלוק האגודאי. למרות זאת, אמר לדבק טוב, באשר לקשר המתרקם בין אבא לאמא, היות שאבא הפך כבר מיד עם בואו למגיד שיעור קבוע, בין היתר כמה מתאים ללימוד ספר איוב. קבוצת אחדות הכשירה עצמה בלימודי עברית, בעבודה בכלל וחקלאית בפרט, לקראת העלייה ארצה, כחלק מהקיבוץ הדתי ותנועת הפועל המזרחי. העלייה תוכננה להתבצע טיפין במסגרת עלייה ד' שהסתמכה על ניירות זיהוי חוקיים של בני ארץ ישראל, פלסטינה דאז, שנתקעו באירופה עם פרוץ מלחמת העולם השנייה. ב5 בינואר 1948, 7 שבועות אחרי אמא, עלה אבא ארצה על סיפון הטרנסילבניה. פניו של אבא היו מועדות עם הגיעו לראשון לציון, שם ישבה קבוצת אחדות. אך את הלילה הראשון בילה אצל הדודים פסח וברוך. אבא הכיר בעצם את רוב משפחתו, הענף הפיקסלרי בעיקר, רק כאן בארץ, והיא שסיפקה לו וגם לאמא במובנים רבים בית חדש. בהמשך ידאגו אבא ואמא להרחבת החוג המשפחתי על ידי שידוך בין הדוד אורי לשרה. עם משפחת הדוד פסח נזכה לחוג, איך לא, בפסח, כ30 שנה של סדר משותף. מי שישיא את אבא ואמא שנה ורבע אחר כך לא יהיה רב כי עם הדוד יצחק. בראשון עבדה הקבוצה בעבודות מזדמנות כסלילת כבישים ועבודה בפרדסים, וכן עברו הכשרה צבאית בסיסית. בקיץ תגברו בשדה אליהו.
בסתיו 1948 נשלחה הקבוצה לתפוס קו בבארות יצחק דאז, שדות קיבוץ אלומים דהיום, שנעזבה על ידי קבוצת המתיישבים המקורית לאחר התקפה רצחנית שספגו ביולי. בעוטף עזה של אז נהנו מהתראה של 18 שניות בטרם צללו לתעלות עם יציאת הפגז מהצד המצרי. כך במשך 4 חודשים וחצי. בפברואר 1949 נחתמה שביתת הנשק עם מצרים. כ3 שבועות אחר כך, בפורים, התחתנו 3 זוגות, ובהם גם אבא ואמא. כ15 אורחים משני הצדדים הגיעו. התנאים היו קשים. רק מצב הרמקולים היה משופר לעומת היום. אך דלות החומר לא הפריע לקשר הנישואים להימשך למעלה מ-65 שנה. גם הקשר עם הזוגות האחרים, טל ומרמור, נמשך לכל החיים. אבא, אדם לכל עת שהתגלה בעל כישורים טכניים מצוינים, הגיע לחתונה הישר מקורס מכונאות בן שנה שהחל לקחת אותו חודש בגבעת ברנר. בכסף הנסיעות שחסך על ידי טרמפים, השתמש כבסיס לספרייה המפוארת לעתיד. הקבוצה החלה לחשוב ברצינות על השתקעות של קבע בבארות יצחק. אך אז הגיע חנוך אחימן, אותו הכירו עוד באירופה כשליח מכפר עציון, ושכנעם להצטרף ולהקים את ניר עציון כזכר ושיקום לכפר עציון. ניר עציון עלתה לקרקע רשמית ב-1950 ביום השנתיים לנפילת כפר עציון. קבוצת אחדות, אליה השתייכו אבא ואמא, חברו לניצולים מכפר עציון, יחד עם קבוצות נוספות בהמשך, הקימו ובנו מולדת במו ידיהם. ויתר הקורות את קבוצת אחדות, ניר עציון והרבה מעבר, הלא הם כתובים בדברי נקום ובנינו של נחום ברוכי. חלק מבניית המולדת, כפשוטו, היה הרחבת המשפחה. אבא ואמא היו להורים זמן קצר לאחר העלייה לקרקע לילדה הראשונה בניר עציון, רבקה. גם שם המשפחה ששונה מרוזנפלד לשם עברי, ורדי, עם לידתה של רבקה, סימן את ההתחלה החדשה. משה, הילד השני, נולד סמוך לאמצע העשור, ואני, נפתלי, סמוך לסופו. שלושתנו נקראנו על שם הסבים והסבות שנספו. ניר עציון הוקם כקיבוץ, והפך בהמשך למשק שיתופי. בעשור הראשון עבד אבא כמסגר, ואילו אמא, עם הקמת בית המרגוע, הפכה אחראית בחדר האוכל. בנוסף עסק אבא בעסקי ציבור באמונה, לפי הצורך, בין היתר כמזכיר המשק. המסגרות של אבא היוותה קסם לגבינו. לא כל אבא יוצר במו ידיו אופניים לילדיו. מהתמונה כאן ניתן גם להבין את חלום הילדות של מוישי, כשאהיה גדול יהיה לי פטיס גדול ומכנסיים מלוכלך. אפילו אני, שגדלתי כבר בתקופה שאחרי, הייתי מצטרף לאבא שנקרא למילואים בחופשים, ונוסע איתו בעגלה הרתומה לאופרה הסוסה, יחד עם אטיאס, איש התחזוקה, ושומע מילים היסטוריות כדיבלים וכיוצא בהן. עם זאת, לא שר אבא גם בשלב זה מהקו המרכזי שלו לאורך כל חייו, ללמוד וללמד בקהלים שונים, בהם גם בית המרגוע. נתנה לכך ביטוי גם הספרייה הביתית שהתעשרה והלכה. הספרייה שלמראיה לא ידעה נחמה לייבוביץ' את נפשה מפליאה בחניית ביניים שעשתה בבית לצורך הרצאותיה במשק. לאור זאת לא יפלא אולי המהפך שעשה אבא במפנה העשורים כשהשלים תעודת הוראה בבית מדרש למורים ליפשיץ בירושלים. אבא התקבל כתלמיד קשיש, למעשה ללא כל תעודה רשמית. לראשונה ניתן מענה מסודר לרוחב האופקים הטבעי שלו. החנוכיה בה אני משתמש עד היום, מתנה היא מהדוקטור פינצ'ובר, מנהל בית המדרש למורים ששימש כסנדקי בברית המילה, עדות ליחסים החמים שקשר איתו אבא. בשנים הבאות עבד אבא כמורה בניר עציון וימין אורד, ולקראת סוף התקופה עבד גם כסגן מנהל. הרחבת האופקים המשיכה גם בהעמקה. יחד עם מנהל בית הספר, יעקב הדיה, למד והוציא סמיכה לרבנות לקראת סוף 1964. בשנים הבאות הוסיף אבא לתפקידיו הרשמיים פחות משימות של רבה של ניר עציון, כהכנת נערים לבר מצווה וכיוצא באלה.
בעידוד הפרופסור מנטל מבר אילן, שלקח שיעורים אצל אבא כמבריא בניר עציון, רצה אבא לפרוס כנפיים לשלב הבא, אקדמיה. אך הדבר לא התאפשר בניר עציון של אז. רצה הגורל, ובישיבת כפר הרועה נדרש אז רכז תיכון. גם לאמא נמצאה עבודה כאחראית בחדר האוכל, וכך, מעט לאחר מלחמת ששת הימים, הגענו לכפר הרועה. הסנטימנטים לניר עציון נותרו עם זאת בעינם גם אצל אבא. מעבר לביקורים חברתיים, יבקר שם אבא לא מעט כמפקח בתי הספר של אזור חיפה. כשאימה לפגוע השריפה האחרונה בניר עציון, רצה אבא מיידית לתרום לשיקום. לא איש כמוהו יעמוד מנגד כשיציר כפיו בסכנת אש הלהב. בישיבה שימש אבא כמנהל תיכון כ-12 שנה, עם שנת חופשה כמפקח במשרד החינוך. לאורך כל התקופה, ולמעשה עוד מספר שנים לאחר סיום הניהול, לא ויתר אבא על המגע הישיר בהוראה. בהוראה עסק אבא רשמית כ-25 שנה, ובמסגרות לא פורמליות כ-70 שנה. בניגוד לתמונה, אבא לא היה סחבק עם תלמידיו. מאידך, לא נזקק לדיסטנס מלאכותי. האוטוריטה שלו הייתה טבעית בשל כובד הראש והמטען שהעניק, והתלמידים חשו בנוח דיים כדי להכות את המומחה במסגרות שאפשר להם. כך למשל זכיתי ללמוד אצל אבא כתלמיד מן המניין תולדות עם ישראל בדורות האחרונים. לא לדאוג, אבא לא עשה בושות. הרבה יותר מאוחר ראיתי שספרו של אבא מלא בהערות מחכימות. ואולם די מהר פטר עצמו אבא מהספר האדום, כפי שכונה על ידינו. לקרוא אתם יודעים, לא כן? אם כך, יש להתכונן לבחינה על 10 הפרקים הראשונים בספר. ובכיתה נדבר על מה שנרצה. אבא סבר שהימים, ימי מלחמת יום כיפור, חרם הנפט הערבי, אינפלציה, תחילת ההתנחלויות, שייכים בהחלט לתולדות עם ישראל בדורות האחרונים, ומן הדין שהתלמידים יזכו לדיון אינטלקטואלי בהם עם מבוגר אחראי. אין ספק עם זאת שמנהל התיכון בישיבה נתן למורה להיסטוריה חבל ארוך למדי. במקביל פתח אבא בערוץ האקדמי. כרבי עקיבא בשעתו, החל זאת גם אבא בגיל 40. בסיוע פרופסור מנטל התקבל אבא לבר אילן ללימודי תלמוד, על סמך תעודת הוראה בלבד. אך נהיית ליבו ונטייתו הייתה אקדמית באופן טבעי. עם השלמת התואר הראשון בהצלחה, החל בלימודי התואר השני, והשתלב בהוראה בבר אילן במסגרת לימודי יסוד ביהדות. גם ערוץ זה יימשך עד אמצע שנות ה-80. בכפר השתלבו אבא ואמא היטב. בבית הרמי גרנו למעלה מ-16 שנה, ושכנים משם מלווים אותנו נאמנה מאז. ההשתייכות מהרגע הראשון הייתה לקהילת שכונת בית חזון, אך אבא ואמא לא קיבלו את ההפרדה בה חשו חלק מהאנשים בין הכפר לשכונה. את אבא גייסו צעירי הכפר זמן קצר לאחר הגיענו למסור שיעור שהתקיים מדי שבת כ-44 שנים. גם אמא, שאהבת הספרים שלה השלימה את זו של אבא מכיוונים אחרים, גויסה כספרנית לספריית הכפר למשך עשרות שנים. שורשיהם של אבא ואמא התאימו לשני הצווארונים גם יחד. כמובן שגם מקומה של השכונה לא נגרע. היה זה תפקידה של אמא הזורמת יותר לחברת את אבא כבד הראש אפילו להשתתף במסיבות הפורים המפורסמות של השכונה. וכפי שמראה התמונה זה אפילו הצליח. הסתלקותו זה לא כבר של חבר יקר כאלי רוזנהיים השרתה תחושה חריפה של או חברותה או מיטוטה. החברים ושכנים נוספים היוו חלק אינטגרלי מחייהם של אבא ואמא לאורך השנים. בשנים האחרונות תמכו, עזרו ולעיתים קוממו מאפר דל במשמעות הישירה ביותר של הביטוי. מעט אחרי מלחמת יום כיפור השתדרגו אבא ואמא לסבא וסבתא. עת נולדה ורד, וכמה שנים אחר כך אמנון. לקראת סוף האלף עלו בדרגה נוספת לסבא וסבתא גדולים. אחד הביקורים האחרונים לו זכה אבא היה של ורד עם נין הזקונים יונתן. ביקור שריגש את אבא מאוד. סוג אחר של תגבור משפחתי היוו משפחת שולמן שהגיעו לכפר בגל העלייה הגדול סמוך למלחמת המפרץ הראשונה. הכפר פתח במבצע מצווה נפלא של קליטה
ואבא ואמא אימצו בהתלהבות את טניה, מיכאל וילדיהם שבח וסשה, ובהמשך אילנה ושני. זה לא כבר זכה אבא כך גם לנינים מאומצים. קשה לדמיין אותנו, ובפרט את אבא בשנותיו האחרונות, ללא אימוץ הדדי זה. השלב האחרון בקריירה הרשמית של אבא היה כמפקח משרד החינוך, רוב השנים באזור חיפה. כאן יכול היה אבא למצות פנורמית את כל ניסיונו העשיר בניהול ובהוראה. היו אלה ימים בהם קל היה יותר להעביר את שר החינוך מתפקידו מאשר לפטר מורה. סיפוק מיוחד חש לכן אבא כאשר היה מוצא פתרונות יצירתיים לסידורים הולמים לכל הצדדים באשר למורים שנשחקו עם השנים. בילדותו, אף שהנסיבות התאימו, הקשתה המציאות על אבא ליהנות ממעמד של בן יקיר. אך לפחות כאן זכה אבא כ10 שנים לאחר פרישתו על פועלו בחינוך במסגרות השונות לקבל הכרה כיקיר החינוך הדתי. לבית הראשון שלהם ממש זכו אבא ואמא רק באמצע שנות ה-50 שלהם. אדריכל הבית היה חנוך אחימן, הכוח שיזם את הקמת ניר עציון, שליווה את אבא ואמא בעצם מאז 1946. בבניית הבית תפקד אבא על מרומי שדה, ומילא פחות או יותר את כל התפקידים האפשריים, כולל בנאי ומסגר. כאן בילה אבא את מירב שנותיו, למעלה מ30 שנה. העברה לבית החדש לא נעשתה על ידי מובילים. ספונטנית, אנשי השכונה, מי ברכב, מי ברגל, נעשו לאגודה, והעבירו כאיש אחד את תחולת הבית. חלקת אלוקים הקטנה סביב לבית היו הגינה, ובפרט העצים האזוטריים שנטע אבא. הנאה מרובה שאב מהסיורים שהיה עורך לאורחים כשעוד עמדו לו רגליו לכך. גם פרי הניבו העצים, ואבא פתח מזקקה של הליקרים של ורדי, אותם שמח להעניק לעמיתים, חברים, קרובים, ובכלל כל דצמי. בפרפרזה על ההגדרה הידועה על תוכנית מחשב, ניתן אולי להגדיר את האדם כאוסף של סתירות שחלקן נמצא וחלקן טרם. גם אצל אבא התרוצצו פנים בקרבו. אף שדיבר בדרך כלל בקולה של תבונה, הכריע על פי רוב, על פי המסורת, בעיקר זו של בית אבא. מבחינה פוליטית למשל, היה הוא מפדל קלאסי. אך כמו במשל החיטה המשגעת של רב נחמן, כשהבין היכן נמצא הבית היהודי, ידע גם היכן מקומו. כך גם התנודד כל השנים בין הראש המסנגד והציוני דתי-לאומי לסנטימנט החסידי של בית אבא. במכתב המצולם מתחשבן אבא עם שלטונות ויז'ניץ ומחזיר להם את לוח השנה שלהם, המתעלם מאירועי מפתח בתקומת ישראל. סביר להניח שלא נבהלו ממנו. קרנו המשיכה לשפוע שפע רב למוסדות ויז'ניץ כיעד מרכזי בתרומותיו המרובות. אבא למד ולימד רוב ימיו. משפרש הגביר עוד חיילים ככל שהתאפשר, ועסק בכך כמעט בכל יום בכל החבורות והפורמטים האפשריים. הבית מלא במגוון מרשים של הוקרות על פועלו. מעבר למצווה ודרך חיים, היווה הלימוד עבור אבא אמצעי תקשורת מרכזי חוצה קהלים שונים, מגדרים וגילים. בלימודו חתר לפשטות, בהירות ופרספקטיבה היסטורית רחבה. השיעור לצעירים בכפר גמל מצידו ושמר אימונים לאבא עד אשר כשל כוח הסבל. אך גם אז, במסגרות מחייבות פחות, המשיך בכך אבא בסיוע שכנים מסורים וחברים אחרים, מבוגרים כצעירים. הלימוד היה גורם משמעותי בהחזקת הראש מעל המים, וניתן היה לראות בעין את קיבי ירבו ימיך. בשעתו ניסינו להשפיע על אבא ואמא לנקוט במודל הרווח בשכונה ולעבור לסוג של דיור מוגן. תשובתם הייתה פשוטה והחלטית. זאת מנוחתנו עדי עד. בהגיע העת נביא פיליפיני או פיליפינית שיעזרו, ובלבד שלא נעקור. כך קרה. ראשונה הגיעה קריסטין שהצילה אז את המצב, החליפה אותה עם מלדה המטפלת מאז במסירות עד היום. ובאחרונה הצטרפה ג'וסלין שהספיקה מאז הגיעה לעשות נפלאות ולהקל על חודשיו האחרונים של אבא. חייהם של אבא ואמא וחיינו לא היו חיים בלעדיהם. לקראת פרידה, על רקע תמונות מהמשפחה, נשמע מעט מניגוניו של אבא, לצערי לא בביצועו, שאפשר שבאו מבית אביו שלו.
בשבת, כשהיה אבא שב מבית הכנסת, היה מיימבם לעצמו בשבתות כתיקונן משהו כזה. Ananai ninanai nai, ainai nai ninanai, ainai ninanai nai nai nai, ainai ninanai nai, ainai ninanai nai nina, ainai nai ninanai, ainai nanai nai, ainai nai, ainai nai, ainai ninanai. Aina na ni na na ina na ni na ina aina ina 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 ni na na ina aina na ni na na ina ina ni na ina ina aina ina ina ni na na aina ina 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 aina ina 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 Aina na ni na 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 ni na na ni na na aina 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 ni na na. ובבית כבר? כי מלאכיו יצא ולך לשמורך בכל דרכיך, אדונם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ריבון כל העולמים, אדון כל הנשמות, אדונה שלום. מלך אביר, מלך ברוך, מלך גדול, מלך דובר שלום. מלך הדור, מלך ותיק, מלך זר, מלך חיי העולמים. מלך טוב ומתיר, מלך יחיד ומיוחד, מלך כביר ומלך לובש רחמים. מלך מלכי המלכים, מלך נשגב, מלך סומך נופלים, מלך עושה מעשה בראשית, מלך פודה ומציל, מלך צח ואדום, מלך קדוש, מלך רב נישא, מלך שומע תפילה, מלך המלך מלך תמים דרכו. בפסח, בתור מלך דובר ארמית שוטפת, הרשים אותנו אבא בלחש של קוסמים שאמור היה להיות אחד מי יודע. למשל כך. חמס מן ידע, חמס ענה ידע, חמס חמס תרת ארבע אמת תלת תברת תרלחת תברת חדל הקד בשמה היה והרע. תחילת דברי הניחומים לפי מנהג אשכנז, המקום ינחם אתכם, שקולה למדי למנהג ספרד הקצר והקולע. תנוחמו מהשמיים. אך את הכוונה במקום אפשר גם להבין כפשוטו. אבא היה קשור בכל מאודו למקום, לשכונה ולכפר. לא רק שהמקום זכר לו חסד נעורים, אפילו מחדשים מקרוב באו, שלא זכו לפגוש את אבא בימיו הטובים, זכה אבא לליווי מוקיר ומעריך. רוב ימיו זכה אבא לשכון במקום בו רצה ובין אנשים כלבבו. נחמת מה יש בכך שאבא אהב את האדמה אשר עליה ישב ואליה שב.